עם ישראל עבר ימים קשים, ספג אבדות קשות, הוא צופה בנו, מאמין בנו, מחזק ומתחזק אותנו. בבית יודעים שלא משנה כמה זמן זה ייקח, לא משנה כמה יידרש, אנחנו נילחם בעוצמה ובגבורה יחד עד ההכרעה. עם ישראל סומך עליכם, אני סומך עליכם. פתאום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת, ולכל הנפגש בדרכו קורא הוא שלום. פתאום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת, ולכל הנפגש בדרכו קורא הוא שלום. על הציוני יפריע מלך המשיח, אליהו הנביא הוא מלך המשיח, ולציון קורא תביא, ולציון קורא תביא כבר, אליהו הנביא הוא מלך המשיח. אני את והאל שלצידי עוד ננצח, כן כן, לא בגלל הכוח, רק בגלל הרוח הנושבת בגבי, רק בגלל הרוח בתוכי, במוחי, בנשמתי, רק בגלל הרוח בתוכי, במוחי, נשמתי. יותר אהבה, יותר הקשבה, יותר אמונה בין אדם לאדם, יותר שלום, יותר תקווה, פחות